אהלן חברים, שמי אלי משיח בחברת Next Project. היום אני רוצה לדבר איתכם על אוטומציה עסקית. למעשה אוטומציה עסקית זה מערכת שאמורה לייעל, לשפר ולחסוך זמן וכסף לארגון שלכם. הדוגמה שאני אתן לכם היום כדי להמחיש את התהליך, בעצם דוגמה מאוד קצרה. לקוח שפנה אליי ואמר שיש לו בעיה, העובדת שלו נדרשת בכל בוקר, בשעה 8 בבוקר, לייצר שני קבצים מתוך המערכות שלהם ולאחד את הקבצים האלה לקובצי אקסל לקובץ אקסל אחד, ואת הקובץ הזה היא צריכה לעלות לאתר FTP. כשהתעניינתי מה בדיוק הבעיה, אז הוא אמר לי, תשמע, בדרך כלל זה עובד בסדר, הכל תקין, אבל לפעמים היא נעדרת מעבודה או שהיא מגיעה טיפה מאוחר ואז זה מתחיל ליצור בעיות. ושאלתי אותו עוד שאלה, תגיד, וכמה זמן, כשזה עובד טוב, כמה זמן לוקח לה לעשות את זה? אז הוא אמר לי משהו כמו 20 דקות. אמרתי, וזה מה שמפריע לך שהיא לפעמים נהדרת? ה-20 דקות שכל יום היא מבזבזת על משהו שמערכת אוטומטית תוכל לעשות לא מפריע לך? אז הוא אמר לי, כן, נשמח לשמוע פתרון אחר. אז למעשה יש כאן מערכת שנקראת Power Automate, שזה כלי שנמצא, אם יש לכם רישוי של 365, אז זה קיים לכם בתוך המערכת. יש כאן טריגר שנקרא Recurrence, למעשה בטריגר הזה אפשר לראות שהמערכת רצה כל יום ראשון עד שישי בשעה 7 בבוקר, ולמעשה המערכת מתחילה לרוץ, היא עושה כאן כל מיני תהליכים של איסוף נתונים, בסופו של דבר היא מתחילה מחיפוש של הקבצים שנמצאים בדרייב, אותם קבצים שהעליתי באמצעות RPA למערכת, לדרייב, ל-OneDrive, הקבצים נשמרים פה ב-OneDrive, ומשם אני מתחיל לטפל בהם. בעצם אני מטפל בקובץ הראשון, בודק את הקונטנט שלו, מוסיף אותו לאיזשהו מערך variable, לאחר מכן אני מטפל בקובץ השני, ועושה לו כאן append. אפשר לראות פה שיש כאן איזשהו תהליך של append, למעשה בתהליך הזה המערכת לקחה את הקובץ השני, והוסיפה אותו לנתונים של הקובץ הראשון, שזה בעצם מה שהלקוח ביקש, כמובן. לאחר מכן יש כאן עוד כל מיני תהליכים שאני עושה בטיפול בקובץ עצמו, אני מוריד שורות, מוחק שורות ריקות, אני מטפל בהדר, מוסיף לו הדר כמובן, ומכניס את הכל ל-array, על מנת שאני אוכל לקרוא את הקובץ. אחרי שהכל מוכן, אני בודק האם בכלל הקובץ ריק, זאת אומרת יכול להיות שהנתונים ריקים, אם הם ריקים כמובן שאני עוצר את התהליך, ואם לא אני ממתין כמה שניות ואז אני ממשיך. וכאן אפשר לראות שאני לוקח את הקובץ המאוחד שהכנתי, אני קורא את התוכן שלו, ומעלה אותו לשרת FTP. בסדר? פה אני מעלה אותו ל-FTP כמו שהלקוח ביקש. לאחר מכן, ברגע שכל התהליך הושלם, אז כאן יש לנו בסוף תהליך שאני שולח notification, בעצם איזשהו יידוע גם למנהל וגם לעובדת שלו, שהקובץ עלה תקין לשרת FTP, ושהתהליך יסתיים. כמובן אני גם מצרף להם את הקובץ כדי שיוכלו לראות את הנתונים לבקרה. אפשר לראות כאן עוד תהליך קטן שכשעשיתי, שמי שרוצה אני ארחיב עליו בסרטון אחר, יש כאן עוד תהליך קטן שבעצם אני בודק האם כל התהליך הזה הושלם, כלומר אם הוא נפל, יכול להיות שהוא ייפול בדרך, כל מיני דברים, מכל מיני סיבות, אז אם הוא נפל בדרך באמצע, אני בעצם שולח מייל לספורט כדי שנדע לטפל בזה בזמן אמת. אני אראה לכם רגע איך זה נראה המיילים. למעשה כל יום מגיע מייל, אתם רואים כאן Power Daily, וכאן יש לנו איזשהו כישלון אחד שקרה אתמול, והמערכת אומרת לי שבעצם יש כאן איזשהו flow fail, בסדר? עם השם של ה-flow, ויש לי לינק ל-flow. אני לוחץ עליו ואני יכול לראות כאן את התהליך שנכשל, אז אני יכול לראות שבעצם כל החלק הראשון עבד בסדר, וכאן מאיפשהו בהדר התהליך נפל מסיבה כלשהי, כמובן שמיד טיפלתי בזה והרצתי שוב את התהליך כדי שהקובץ יגיע בזמן לאן שצריך. אז זהו, זה בעצם אוטומציה עסקית, הראיתי איך אפשר באמצעות מערכת פשוטה יחסית לקחת תהליך עסקי שלקח כל בוקר 20 דקות ולעשות אותו, להשקיע בו פעם אחת זמן, אבל הוא מחזיר את ההשקעה, את ה-ROI שלו בצורה מאוד מהירה
זה עובד חלק, זה עובד כמו שעון מה שנקרא, שעה 7 בבוקר מקבלים את הנתונים והכל עובד תקין. אז אם אתם רוצים לשמוע עוד, תגיבו לי בתגובות, פה בסרטון למטה ואני אחזור אליכם.